שיט. אני אמרתי לך. זה לא אישי, אבל את הבאת את זה על עצמך. בכל מקרה. היי. מדברים פה על סקס, לא התאהבתי, את בטח חושבת על האקס. הוא הרומנטי, תגידי, הוא מכיר את אמא כמו שהכרתי? פאק, בדוק הגזמתי. משחק משחקים, אם בחרת לי קשר, אל תאשימי אחרים, אני לא זורם ומספר. יש לך דדי אישוז, זה לא שאני מקשר. זה שאת פסיכופתית גם סירות שלך מאשר. לא כל מרוקאית מדבר צרפתית, דה זה דה אם את רוסיה אוקראינית. לא כל רומניה מקבלת ביט, לא כל אתיופית איריאנה. שיט, תקשיבי טוב, את לא מריה הקדושה בובה. לא כמו שלך, בדוק כולם נגעו בך, את מחלבה של תנובה. רגליים בובה בבוטופ, מודל ג'קובה. לא, זה לא נכון, זה לא אני אחר, סיפרת לכל הבנות והכל זה חרטה, מרחתי זה עוד ועוד. ומהיום עד כמה לא מאשים אותך, אני מאשים את הבא. אין שכל, אז מה בכלל שווה היופי? אחי כמה לעיסות אין טעם לטופי. עד והאקסיט וואלה שתי טיפות קופי, ותכלס שיקרתי לה שאת לוקחת ביופי. לא היה שום ספק שלא יכולתי לספק, מי שגרמה לזה בכלל להתפרק. אז תקשיבי לשורות לפני שתתחילי לפהק. עכשיו זה תורי, עכשיו תורי לשחק. עכשיו תורי להצלם מקלב ולשקר על הגיל. עכשיו אני יכול לשלוח לחברות שחתה חצי לעיני ביקיני, אבל בספידו, יש לי לוק מפיל. אני אעמוד בצומת, יותר מדי משפיע. חוץ מהשיר שלו בבית שני, לא יהיה לך בחיים עוד משהו רציני. תקחת כל הזמן באני ואני, רצית אלגנט אבל את סמל מיני. לא, זה לא נכון, זה לא אני אחר, סיפרת לכל הבנות והכל זה חרטה, מרחתי זה עוד ועוד. ומהיום עד כמה לא מאשים אותך, אני מאשים את הבא. לא, זה לא נכון, זה לא אני אחר, סיפרת לכל הבנות והכל זה חרטה, מרחתי זה עוד ועוד. ומהיום עד כמה לא מאשים אותך, אני מאשים את הבא. נה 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 נה